תפיסה של בערך חצי מיליון אמפולות של מה שנקרא גס צחוק או גס קצפות. החצי מיליון האלה אמורים להגיע בסופו של דבר לבני הנוער בשווקים, לשווק אותם בתור תחליף סם. והסחורה הזאת היא נמנעה בפעילות משותפת של משרד הבריאות, משטרת ישראל ורשות המיסים. אנחנו מדברים כאן על סחורה עצומה, ממדים, סחורה שבעצם יכלה להספיק לכל מדינת ישראל כמות של שנה לפחות, למסטל את הבני נוער בעיקר שלנו. ובעצם בפעילות המשותפת של המשטרה, משרד הבריאות ורשות המיסים, אנחנו בעצם עננו את השליחה של החומרים האלה לשווקים, ואנחנו גם הצלנו כנראה חיים רבים של בעיקר בני נוער. ככה זה נראה. אנחנו הכל יקרה.